קהל קדוש ונכבד, אני פונה היום לכל בני עדתי העדה הבוכרית בארץ ובעולם כולו, לבוא ולהירתם ולהיות שותפים וליטול חלק בבניית מקווה טהרה בעיר הנובר שבגרמניה לקהילת יהודי בוכרה ולכל הנשים הגרות באזור. מצווה גדולה וחשובה שאין כמוה. שכן ידוע שמקווה טהרה הוא מעל כל המצוות, כי בעיר שאין מקווה אסור לחיות בה. הייתי כמה וכמה פעמים בקהילה בהנובר וראיתי את הפעילות הגדולה והענפה שעושים למען יהודי בוכרה בקהילה, בפעילות עם בני הנוער ועם נשות הקהילה. דבר היחידי שחסר להם היום הוא מקווה. יצאו בקמפיין ואני רוצה שכל משפחה ומשפחה בארץ ובעולם כולו יהיו שותפים בבניית המקווה. בסך הכל אני מבקש שכל משפחה תירתם בסך 100 שקלים. משפחה שגרה בארץ ישראל, 100 שקלים עבור בניית מקווה טהרה. משפחה שחיה בארצות הברית, 100 דולר, ומשפחות שחיות בערי אירופה ורוסיה, ב-100 יורו. מוריי רבותיי, כידוע שדוד המלך עליו השלום, כשהייתה מגפה, תיקן שיברכו 100 ברכות בכל יום. והגזרה התבטלה. בזכות 100 שקלים, שכל משפחה ומשפחה תתרום עבור בניית מקווה טהרה. בוודאי ובוודאי שהקדוש ברוך הוא ברחמיו יבטל מעלינו את כל הגזרה הנוראה הזאת ונזכה לגאולה השלמה, לימים טובים בעזרת השם יתברך ובניין ירושלים. ואני משתתף בעצמי ומרים תרומה בשם ארגון עטרת מנחם בסך $1,000 עבור בניית מקווה בעיר הנובר שבגרמניה, שזה יהיה לזכות כל עדתנו, העדה הבוכרית, בארץ ובעולם כולו. ויוקם בנו בכם מקרה שכתוב, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.